שלום, ערב טוב, 92.3 FM, 3ZZZ, איירונן. ערב טוב לכולם. תודה שאתם מצטרפים אלינו, ואנחנו הערב, יש לנו מרואיינת אורחת בטלפון. אנחנו אומרים ערב טוב לדוקטור אורלי לחם קפלן. היי אורלי. ערב טוב. מה שלומך? טוב, תודה, מה שלומכם? תודה רבה, איתנו באולפן רונן. שלום, ערב טוב. ואת מתמחה בפוריות ותאי גזע, והיום גם בבריאות האישה. אמת. אוקיי, אז אנחנו כאן נשים יקרות וגם גברים, לשמוע קצת על פנים שונות מאשר מה שנדמה לכם משמיעה ראשונה על בריאות האישה, וגם לנפץ קצת מיתוסים, נכון? אמת. אוקיי, אז קודם כל בואי תציגי את עצמך. אני חוקרת מדעית שהתחלתי את עבודת המחקר שלי עוד בישראל בהפריה מלאכותית לפני בערך 30 שנה, והגעתי לאוסטרליה לפני 27 שנה, אוניברסיטת מונה שהציעה לי משרה בחקר הפוריות, ותוך כדי המשרה גם עשיתי את עבודת הדוקטורט שלי בחקר חוסר פוריות באדם, ועם השנים הפכתי להיות מומחית בפוריות האדם, וניהלתי את מעבדות הפריה מלאכותית, ובשלב מסוים עברתי למחקר של תאי גזע שבהם השתמשתי למעשה לפתח שיטות לעזור לאנשים לא פוריים לפתח או תאי זרע או תאי ביצה או הפריה במבחנה, פשוטו כמשמעו, לעזור להם. אז הפכתי גם להיות מומחית לתאי גזע. אז למי שלא יודע, מה זה תאי גזע? תאי גזע הם התאים הראשוניים שמתפתחים בעובר, והם תאים מאוד פרימיטיביים יחסית, ומה שטוב בהם זה התאים האלה הם יכולים להתפתח לכל סוג של תא שנמצא בגוף של בן אדם מבוגר. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את התאים האלה ומגדלים אותם בתרבית, ועל ידי זה שאנחנו משפיעים עליהם עם כימיקלים מסוימים ונותנים להם כל מיני תומכים ביולוגיים, אנחנו יכולים להגיד להם באינקובטור למה הם יהיו. והשטח מחקר שלי היה להגיד לתאים האלה להתפתח או לשחלות או לאשכים ולייצר ביציות ולייצר זרעים. זה מה שמוכר יותר במילה שיבוט? לא, זה לא שיבוט. שיבוט זה דבר שונה. שיבוט, מה שנקרא, זה כשלוקחים ביצית ומרוקנים אותה מהחומר הגנטי, אבל אז לוקחים תא גזע או כל תא שהוא, לוקחים את החומר שלו ומעבירים לתוך הביצית ומפתחים עובר עם חומר גנטי שלא היה בו קודם. חומר גנטי שאנחנו רוצים, בוא נגיד שבן אדם רוצה לשכפל את עצמו, אנחנו לוקחים את החומר הגנטי של אותו בן אדם ושמים אותו בביצית וגורמים לביצית להיות עובר, והעובר הזה יתפתח לבן אדם דומה מאוד לבן אדם הקודם. זה רק בתיאוריה, כמובן שלא עושים את זה, אבל תיאורטית בבעלי חיים זה כן. כן, אנחנו כולנו זוכרים את הכבשה דולי. נכון, הכבשה דולי, והפרה הראשונה ששופטה באוסטרליה, שופטה על ידי גם. וואלה. כן. טוב, אז אני מבינה ש-12 שנה את עסקת בזה והחלטת לשנות קריירה. אני למעשה עסקתי 25 שנה בזה והחלטתי לשנות קריירה. אוקיי. הסיבה היא שבכלל מסוים, אחרי שניהלתי מעבדות והיו לי המון סטודנטים, הגעתי למצב שבו החלטתי שאני צריכה לשנות כיוון, לצאת מהמחקר, להיות חוקר באופן כללי זה מאוד קשה. זה כל היום לשבת ולבקש כספים, וכל היום להתווכח על התוצאות שלך, וכל היום להוכיח שמה שאתה עושה זה הדבר הכי טוב בעולם. בכלל מסוים החלטתי שאני רוצה לעבור להנהלה, ורציתי לעבור להנהלה במכונים מחקריים, כמובן, בגלל שזה היה קרוב אליי. אז עברתי ולמדתי קצת ביזנס וקצת הנהלה במכונים להנהלה, וקיבלתי את תפקידי האחרון, שזה להיות מנהלת תוכנית מחקר בבייקר איי די אייד הארט אנד דיאביטיס אינסטיטוט.
וכשהגעתי לשם, למעשה זה פתח לי את הדלת לעולם החדש שאני היום מתמחה בו. שבשם כללי אנחנו נקרא לו בריאות האישה? באופן כללי נקרא לו בריאות האישה. בריאות האישה בכל גיל או בריאות האישה ספציפית לגיל מסוים? עכשיו, אני בשלב זה אני מתעסקת בבריאות האישה בגיל המעבר, אבל המטרה שלי היא לעסוק באופן כללי בבריאות האישה. הסיבה שאני מתמקדת בגיל המעבר זה שכשאחד המחקרים הגדולים שנעשים במכון הוא על נשים בגיל המעבר, אנשים שהם בגיל ה-40 עד גיל 65. שזה נחשב גיל המעבר. שזה פחות או יותר נחשב גיל המעבר, נכון. אז בואי נשבור קצת את מחסום הבושה. על מה נשים לא אוהבות לדבר? נשים לא אוהבות לדבר בכלל על השינויים הגופניים והנפשיים שהן עוברות בגיל המעבר. גיל המעבר זה דבר מאוד כללי לתהליך מאוד מסובך. כשאני אומרת תהליך מסובך, אני מתכוונת לכך שלא רק יש הפסקה של איטית והדרגתית של ההורמונים המופרשים מהשחלות של האישה והפסקת המחסור, אלא יש שינויים במצב הנפשי של האישה, במצב הבריאותי של האישה, וכולי וכולי וכולי. והכל קשור, כל השינויים האלה הם קשורים אחד בשני. ונשים משום מה לא אוהבות לדבר על זה. הן לא אוהבות לדבר על זה לא עם המשפחה הקרובה שלהן, לא עם אנשים, בוודאי שהם לא הכי קרובים אליהם, ומעט מאוד הן מדברות גם עם החברות שלהן. זאת אומרת, יש כאן איזשהו מחסום בושה שצריך להיפרץ, וזה קצת, את יודעת, נשים בדרך כלל הן קשקשניות די גדולות. נכון. דווקא חוץ מעל הדברים החשובים, כפי שאת אומרת. מה שקורה, יש פה איזה טאבו מסוים. וזה נובע מכמה דברים. זה נובע א', מזה שאישה מתחילה להרגיש שזה האינדיקציה לגיל שלה. אני מסיקה לקבל את המחזור, או יש לי בעיות עם המחזור, זה אומר אני מתבגרת, זה אומר שאני נהיית סכנה. בקיצור לעניין. אני לא נשית. ולא נשית, נכון. כן. האישה מאבדת את הדבר היחידי שהפריד אותה מגברים, זה היכולת להביא ילדים. כן. ופתאום היא לא יכולה לעשות את זה. לא רק שהיא, ההבדל הזה בינה לבין גבר הוא משתנה, גם ההבדל בינה לבין אישה צעירה משתנה. היא פתאום לא בליגה של נשים שיכולות להיות... כן, היא מה שנקרא over the hill. כן, בדיוק. לא רק זה, גם אם, תראי, אנחנו, אף אישה היא לא נשארת צעירה, וכשמסתכלים במראה, אז פתאום יש את השיער הלבן, זה לא נורא, יש גם את הקומטים, גם זה לא נורא, אבל יש את השינויים הקלים, את ההשמנה הקלה, את ה... זה הכל משחק תפקיד בסדרה גדולה של מצבים שהאישה פשוט אומרת, עדיף לי לא לדבר על זה, אני אסגור את זה בתוך עצמי, ואני אעבור את זה כמו שאימא שלי עברה את זה, כמו שהסבתא שלי עברה את זה. כמו שגם אימא שלי לא דיברה איתי. בדיוק ככה. האם הניסיון שלך, סליחה אורלי, האם הניסיון שלך, אני מתאר לעצמי שאת כבר שוחחת עם הרבה נשים בתחום הזה? אמת. האם הניסיון שלך נראה לך שהנשים מרגישות כאילו הגוף שלהן בגד בהן? במקרים רבים זה כך. הם אומרים, תראו, זה לא מה שהיה, אני לא מה שהייתי. אני לא יכולה, אני אפילו לא יודעת אם אני מושכת מספיק בשביל בעלי, שהוא הבן זוג שלי ל-20-25 שנה. יש פה המון סימני שאלה, ונשים לא יודעות איך להתמודד עם זה, וזו הסיבה שהן לא מדברות על זה. לפני שאנחנו נגיע לפתרונות או לדרכים להתמודד או להצעות כאלה ואחרות, בואי אני רוצה שוב לחזור קצת אחורנית ולהתמקד בשינויים עצמם. את אמרת שיש השמנה, דרך כלל השמנה בטנית, נכון? שהיא נורא אופיינית לגיל המעבר. בדיוק, עכשיו בוא נגיד ככה, באופן כללי השמנה היא לא קשורה לגיל המעבר. עם הגיל באופן טבעי, כל בן אדם, גם גברים, משמינים, מעלים במשקל. אבל ההשמנה הזאת היא מאוד ספציפית לנשים בגיל המעבר באזור מסוים. זאת אומרת, קודם כל בוא נחזור למקום, למה זה קורה? זה קורה מכיוון שההורמון אסטרוגן מפסיק להיות מופרש מהשחלות, אוקיי? ההורמון הזה הוא אחראי על המון תפקודים בגוף האישה. אחד מהם הוא על התיזור של השומן.
כל עוד האסטרוגן נמצא בגוף של האישה, פיזור השומן נעשה באופן כללי ובעיקר באזור הירחיים. ברגע שהאסטרוגן לא נמצא, השומן מצטבר באזור הבטן מתחת לשרירים, מה שאנחנו קוראים ה-visceral fat. וזה טיפוסי מאוד לנשים בגיל המעבר, וזה גם שומן שמאוד קשה להיפטר ממנו. ולגברים בכל גיל. סליחה? ולגברים בכל גיל, פתאום מתחילה לראות כמו בעלה. ומאוד קשה לנשים להיפטר מהשומן הזה. השומן הזה הוא גם מאוד מסוכן. כן, זאת הייתה השאלה הבאה, ובשומן את יכולה לפרט קצת על הסכנות של השומן הספציפי הבטני. כן, השומן הספציפי הבטני, אחת הסכנות הגדולות, הוא יושב על כל האיברים הפנימיים, הוא מאוד קרוב לאיברים הפנימיים, אז רק תדמייני מצב שבו הכלי הדם עדיין, הם לא קרובים כבר לאיברים הפנימיים, תחלוף את הדם והחומרים וכל מה שצריך כדי להגן על האיברים הפנימיים, לא קיים במצב האידיאלי. נוסף על זה, השומן הזה צובר הורמונים שמופרשים מאדרנלין, וההורמונים האלה יכולים להופרש לדם במצבים שלא צריכים אותם, וכשלא צריכים אותם הם יכולים להגיע לאיברים מסוימים כמו החזה וכו' וכו', ולגרום לבעיות רציניות כמו סרטן החזה וכו' וכו'. כן. מעבר להשמנה, טוב, כמובן שהשמנה גם גורמת לבעיות נוספות, גורמת לסכרת, יכולה לגרום לבעיות, גם השומן עצמו באופן כללי יכול להשפיע, איך שאמרנו, על סרטנים מסוימים, סרטן עקבה, סרטן החזה. השמנה באופן כללי זה דבר שיכול לגרום גם לדיפרסיה, שינוי במצב הגופני. והשינוי במצב ההורמונלי והמולקולרי של האישה, הכל יכול גם להשפיע על המצב הנפשי. כל הדברים האלה קשורים אחד בשני. והכל קשור לגיל למנופוז, מה שנקרא לגיל המעבר. הכל קשור לחוסר ההורמון שנקרא אסטרוגן. כן, שקורה בזמן המנופוז. עכשיו, הסכרת, הכוונה סכרת מסוג 2, נכון? לא... היא סכרת משנית, כמובן שיש נשים שחולות בסכרת, כי הם נולדו עם סכרת כן. ראשונית, פיתחו סכרת ראשונית, והן בוודאי, כשהן מגיעות לגיל המעבר, אז יש להן בעיות נוספות כן. על הסכרת שהייתה להן לפני כן. הן מוצאות את עצמן שהן יכולות, הן צריכות, האמת היא, לבדוק את רמת הסוכר שלהן באדיקות יותר, לדבר עם הרופא בצורה יותר קבועה, להתאים את האינסולין שמקבלות כדי למנוע את המצבים הגרועים בסכרת וכו' וכו'. אבל אישה שלא היה לה סכרת והיא עולה במשקל והיא לא במצב אקטיבי מסוים, זאת אומרת היא לא עושה פעילות גופנית ואוכלת כמובן מאכלים שהם לא nutritional מספיק, אז היא בצרה, כי היא יכולה לפתח את הפרי-דיאביטיס, ואז היא יכולה לפתח גם את הסכרת. זאת אומרת, קדם סכרת וסכרת. וזה מצבים לא קלים. כמו שאמרתי, מאוד קשה להיפטר מהשומן הזה, וברגע שעברנו למצב שפיתחנו את הסכרת, מאוד קשה לטפל בזה. אנחנו בחלק השני של הרעיון נדבר על דרכי טיפול ודרכי התמודדות, אבל לסכם עד כאן, זאת אומרת שאישה שמגיעה לגיל המעבר, צפויה מעבר לשינויים הגופניים שיקרו, לא חשוב מה, כי ככה אנחנו בנויות, שזה השמנה בעיקר בטנית, שיכולה להוביל להתפתחות של סכרת. השינוי ההורמונלי גם מביא למצבי רוח, אני מבינה תנודות במצבי רוח, שזה גם קשה לך ולסביבה שלך להתמודד איתם. אמת? וגם למצב מאוד אחר, שהוא בעיות לב, בעיות לב רציניות. תפרטי על זה, זה עוד לא נגענו בעניין? עוד לא נגענו בעניין. אחד התוצאות של השמנה והירידה הדרסטית במצב המטאבולי של הגוף, אישה מפתחת גם בעיות לב. ובעיות הלב האלה אין גם תוצאה משנית של חוסר ההורמון אסטרוגן, שהוא משמש כמגן.
על מערכת הלב ומערכת הדם. וברגע שכל הדברים האלה הם נגד הגוף של האישה, בגלל שהאסטרוגן לא נמצא שם, בגלל ההשמנה, בגלל חוסר ההורמונים והמטאבוליזם הירוד, האישה מפתחת גם סכנות גבוהות מאוד לבעיות לב. רק להיכנס לפרופורציות, כשאת אומרת השמנה, אז הדבר הזה מדוד, כלומר אומרים משהו כמו שמנת מעל, סתם 10% מעל משקל גופך בסיכון גבוה, יש איזשהו טולרנס מסוים? כן, כל אישה שהבאדי מס אינדקס שלה הוא מעל 25, היא נחשבת בסכנה. לא בסכנה, אבל מעבר למשקל הנורמלי והמותר למצב בריאותי טוב. כל אישה שההיקף המותניים שלה הוא מעל 80 סנטימטר, היא בסכנה. אם אני מבין את הדבר העיקרי ממה שאת אומרת, זה שהגיל הזה הופך להיות מסוכן גם בגלל חוסר המודעות של נשים לסיכונים ולמה שהולך לקרות איתם, וחלק מהחוסר המודעות זה כמובן בגלל חוסר תקשורת, לא מדברים על זה. אמת, הרבה נשים לא רוצות לדעת על זה. הרבה נשים עוברות, תראה, אנחנו מדברים פה על סכנות רפואיות, בריאותיות. כן, רציניות ביותר. אבל יש דברים מעבר לזה, שהם דברים של יום-יום, והם מאוד משפיעים על איכות החיים של האישה. כן, אבל איכות חיים של האישה זה דבר מיידי. סכנות זה דבר שאתה לא ער אליו, ויום אחד זה תוקף אותך בגלל שלא היית ער אליו. בוודאי, אבל כשאתה מדבר על אנשים, זה, כמו שאני אמרתי, זה הכל נמצא בחבילה אחת. ברור. ברגע שאישה מפתחת את הסימנים שמשפיעים לה על איכות החיים, צריך לחשוב שיכול להיות שזה גם קשור למצב הבריאותי שיהיה לה מעבר לגיל המעבר. אוקיי. כן, לפני שאנחנו עושים הפסקה קצרה, אני רק אומר שזה קצת נוגד את תקשורת שמפציצה אותנו באינפורמציה ומנסים להעלות את רמת המודעות, ובכל זאת שורה תחתונה זה איכשהו לא מגיע, בטח לא לקהל הרחב. אחר כך, אחרי ההפסקה, אנחנו נדבר גם על קבוצות אתניות, פילוח אתני של רמת המודעות. טוב, לכל אחד יש ולכל אישה יש, לכל אישה יש בן זוג. ואנחנו רוצים לדבר על המקום שלו בתהליך הזה שהאישה עוברת. איפה המקום של הגבר? המקום של הגבר הוא מאוד חשוב בכל גיל המעבר של הנשים. הוא משחק תפקיד מאוד חשוב בגלל שהוא למעשה הבן אדם העיקרי שיכול לתת תמיכה מלאה לאישה כשהיא עוברת את כל השינויים האלה. תראי, בלי לעשות הכללות, יש המון גברים שלא אוהבים לדבר על זה, לא אוהבים לדבר על בעיות של האישה, לא רק בגיל המעבר, אלא גם לפני כן. לעומת, יש גברים שמאוד מעורבים במה שהנשים שלהם עוברות ומוכנים לשמוע, והם כתף יציבה. לדעתי, האישה צריכה לפנות לגבר, לבקש ממנו להקשיב, לספר לו, להסביר לו מה היא עוברת, גם להיכנס לכל הפרטים הביולוגיים, לפרטים האישיים, הנפשיים, סליחה, וגם לדבר על הסכנות הבריאותיות שיכולות להשפיע עליה אם היא לא תקבל את התמיכה המלאה, למשל בזה שהיא רוצה להוריד במשקל, או שהיא צריכה את השקט והשלווה לעשות לפחות מדיטציה או רגיעה מסוימת כדי להציב את מצבה הנפשי במקום הנכון שהיא תוכל להתמודד עם כל הדברים וכל השינויים האלה. הגבר משחק תפקיד מאוד מאוד נכבד בכל התהליך. כולל שינוי של אורחות חיים, כמו לדוגמה נושא של שינוי קריירה, האטה. אמת. בלחצים, כי הרי סך הכל לחצים נפשיים גם הם מעודדים סוכרת, בעיות משקל ודברים מהסוג הזה? ברור מאליו. בגיל המעבר המון נשים פתאום קמות ואומרות נמאס לי מדרך החיים שלי. וזה יכול להיות נמאס לה מהקריירה ונמאס לה מהמשפחה ונמאס לה מזה. לא צריך לקחת את הדברים האלה תמיד בצורה קיצונית ביותר. זה גיל שדורש המון סובלנות, המון לדבר, המון תמיכה. לא רק מהבעל, מהילדים, מהחברה, מהמשפחה הקרובה, ולפעמים אפילו
מהעבודה, מהאנשים שעובדים איתך. את יודעת, זה נשמע, זה כל כך נכון, אבל קצת נשמע לי אוטופי, כי בשטח, באמת, לצערי הרב, אני חשה, זה לא אמפירי, אבל אני חשה שיש הרבה נשים שאת יודעת, השילוב הקטלני הזה של אישה, כמו שדיברנו בחלק הקודם של הרעיון, שאישה, מה שנקרא, לא רוצה לדבר על זה, מחזיקה את זה בתוכה, בתוספת הגבר, שלא רוצה לשמוע, או שהיא לא משתפת אותו, זה הולך למקום שונה מאוד מהמקום שאת מכוונת אליו. ושאלתי אותך קודם, אם את יכולה לספר לנו או להעיר קצת את אוזנינו בפילוח אתני של קבוצות אתניות עם התייחסות לגיל המעבר. תראי, אנחנו יודעים בוודאות, וזה מבוסס על מחקרים שנעשו על אוכלוסיות, שגיל המעבר משפיע על קבוצות אתניות שונות בצורה שונה, או בצורה יותר אגרסיבית מאשר קבוצה מסוימת. אנחנו יודעים למשל שהנשים הודיות הן מושפעות מתוכנה פיזית הכי הרבה. הסכנות אצלהם הן מאוד מאוד גבוהות, כי הן מעלות במשקל בצורה אדירה. נשים סיניות, יש להן בעיות מאוד להתמודד עם גיל המעבר. יש גם נשים, אם ניקח חתך אוכלוסייה, נשים שהן פחות משכילות. הן מושפעות בצורה אדירה מבחינה נפשית. הן נכנסות למצבים של דיכאון מאוד עמוק. האם זה בגלל חוסר מודעות או חוסר חשיפה? חוסר מודעות, אבל זה גם צורת החיים שלהם. נשים שהן פחות מלומדות, הן נשים שכל ה-environment, שכל הסביבה שלהם היא סביבה של הבית. היא סביבה לספק למשפחה, היא להאכיל את המשפחה. פתאום התפקיד הזה של האמא שיכולה לעזור, מכיוון שהילדים גדלים, הילדים יוצאים מהבית, אין על מי לתת יותר. הבעל שלה כבר, אוקיי, זה כבר לא אותו דבר כמו שהיה כשהם נישאו, ופתאום היא מאבדת את העצמיות שלה באופן מוחלט. אין לה את התוכן יותר בחיים. כלומר, אם לגזור איזשהו כלל, היית אומרת שקהילות או תרבויות שא' הן יותר פטריארכליות, אז כמובן שהאישה היא תמיד ב... דרגה 2, 3 ו-4 במשפחה, 1, ובגלל זה גם הדימוי העצמי שלהם הוא יותר נמוך, ולכן הן נחשפות פחות למידע עכשווי, ולכן הן גם פחות נחשפות לעובדה שהן צריכות לדאוג לעצמם. נכון, וחוץ מזה הן מאבדות את התפקיד שלהם. אין להם יותר תפקיד, הן לא יכולות להביא ילדים יותר. הילדים שהיו להם עוזבים את הבית, אין להם למי לדאוג. כן. אין להם מה לעשות למעשה, אז הן נכנסות ממש לדיכאון. את יודעת, במאמר מוסגר רק אני קולטת שאת אומרת, ציינת שתי קבוצות אתניות, הודיות וסיניות, זה קצת מתנגש לי עם הדברים האחרים שאנחנו מקבלים מהתרבויות האלה, עם המדיטציה ההודית ועם הרפואה הסינית, ולמרות כל זאת, כשזה נוגע לדבר הזה של בריאות האישה או של התמודדות עם השינוי בגיל המעבר, אלה קבוצות בעייתיות, זה מעניין הניגוד הזה, לא? נכון, זה מאוד מעניין, אבל אני חושבת שאנחנו מסתכלים על התרבות הזאת רק מנקודת מבט אחת. אנחנו מקבלים מהם המון, אבל אנחנו לא דווקא מקבלים מהם איך האישה ממוקמת בתרבויות האלה. מי שמפתח את המדיטציה ואת הרפואה, זה גברים. החליפית, יכול להיות שזה הם גברים. גברים. אוקיי. אז אין שום קשר אחד לשני, נכון. לדעתי, זה מבחינה ביולוגית, הנשים האלה הן מושפעות יותר. נכון. מה בקשר לפשוט לנטייה גנטית? אני יודע שנשים אמת? הודיות נוטות יותר לסוכרת. אמת? המאגר הגנטי של הגזעים הפפואני והפולינזי, הם מאוד מאוד חלשים ומאוד מאוד בעייתיים, בייחוד במגע שלהם עם החברה המערבית, ויש כאלה הרבה באוסטרליה. אתה נגעת בנקודה מאוד מאוד מדויקת, נכון? יש המון מעבר לקלצ'ר ולאוכלוסייה, יש גם את המצב הגנטי, נכון? כן. טוב, אז בואו נעבור קצת למשהו פרקטי, דרכים למניעה. דרכים למניעה. יש אפשרויות נרחבות איך למנוע, איך לעזור, איך, את יודעת, לטפל בדברים האלה. אני תמיד מציעה לנשים שבאות אליי, קודם כל תטפלי בבריאות שלך. אם את אובחנת עם סכרת או פרי סכרת, לכי תטפלי בזה
איך שצריך לטפל בזה. ואיך צריך לטפל בזה? בוודאי, ללכת לרופא, לקבל את האינסולין, אם צריך, או את הכדורים, או את התפקידים. דבר שני, כמובן, זה לנסות לרדת במשקל. אוקיי. אבל את לא יכולה לרדת במשקל בלי לטפל בעצמך קודם. את חייבת לטפל מבחינה רפואית, למנוע את כל הסימנים של הסוכרת. כלומר, את קודם מטפלת, קודם מה שאת רוצה להגיד, אורלי, זה שאת רוצה קודם לטפל במודעות של אנשים לעצמן, לפני שאת מטפלת בכל הטכניקליטיז, כי כן אינסולין או תזונה. לא, אני, מה שאני אומרת... אני אומרת שקודם לקבל תרופות, ואז... קודם כל תטפלי במצב שיכול לגרום לך להיות חולה. מצב חירומי, כן. בוודאי. טוב. ברגע שעושים את זה ושמים את כל העניינים במצב של שליטה מסוימת, אז האישה יכולה לטפל בעצמה באופן כללי בכל הדברים האחרים. הדבר הראשון שאישה צריכה לעשות זה לבנות לה את מערכת התמיכה. ומערכת התמיכה צריכה לבוא מנשים אחרות באותו מצב, מהמשפחה, מהאנשים בעבודה וכו' וכו'. מערכת תמיכה זה דבר מאוד מאוד חשוב. לדבר על הנושא זה דבר מאוד חשוב. וגם להיבדק תקופתית, לא להזניח את זה... כשאנחנו מדברים על בעיות רפואיות, בוודאי, לא להזניח את זה. אני מדברת כבר מעבר לבעיות שזה מאובחן. הרפואיות. אני מדברת על זה שהלכת לרופא, טיפלת בזה. מה את עושה במצב הבריאותי שלך שהוא קשור במצב הנפשי שלך? את צריכה למצוא דרכים, אישה צריכה למצוא דרכים איך להרגיע את עצמה, איך להיכנס למצבים שהיא יכולה לדבר על מה שמעיק עליה, איך היא יכולה להוריד את הסימנים שהם לא סימנים בריאותיים נוראים, אבל הם משפיעים עליה יום יום. אז איך את מלמדת נשים להיות אסרטיביות בנוגע לעצמן? הדבר הראשון זה שכשנשים באות לדבר איתי, אני שואלת אותם מהמעיק עליהם. מה הן רוצות לשנות בחיים שלהם כדי שהן ירגישו הרבה יותר טוב? הרבה מהן אומרות, אני רוצה לשנות את העבודה. לפעמים זה דבר מאוד דרסטי. אתה צריך לרדת למצב הנקודתי ולהגיד למה את רוצה לשנות את העבודה. מה קורה שם? מה זה? ופתאום זה מגיע למצב שהיא לא נוח לה בעבודה כי יש שם הרבה גברים והם לא מבינים אותה. אז הדברים האלה אני נותן להם למשל את הכלים. איך לדבר עם הסופרוויזר, איך לדבר עם הבוס שהוא גבר, איך לספר להם ולהסביר להם מה שהיא עוברת. דבר שני הוא... להיות בחברה של נשים שעוברות את אותו דבר, ולכן הקבוצות של קבוצות טיפול הן קבוצות מאוד מאוד חשובות. זאת אומרת את לא לבד. במקום לבד להיות תמיכה. כן. קבוצה ביחד. בואי נדבר על תזונה. ותזונה זה דבר מאוד חשוב. תזונה זה חשוב מכמה דברים. זה כמובן מבחינה בריאותית. מבחינה נוספת זה יכול לעזור בירידה במשקל. ונוסף על זה, זה יכול להיות דבר שהוא מין ביטוח לטווח ארוך. אבל כשאנחנו מדברים על תזונה, זה דבר מאוד קשה לעשות. אישה שלא רגילה לאכול בצורה בריאותית, זה מאוד קשה לה לשנות את ההרגלים שלה. ולכן אני אומרת, בכל דבר, אישה שלא רגילה להיות פעילה מבחינה יומיומית, או ללכת, כן. או לעשות ספוט, את לא יכולה לבקש מהם לשנות את צורת החיים מהיום להיום, ולהגיד, אם לא תעשי את זה, אז בעוד שלוש שנים, או שנתיים, או אפילו לפני כן, את היא מאוד מאוד חולה. זה נראה לי בלתי אפשרי, ולכן אני אומרת לנשים, שינויים קלים, שינויים קטנים, כל יום או כל שבוע או כל אפילו חודש, משנים משהו אחד קל, קטן, שאפשר לעשות אותו, ואז לעבור לשלב הבא, ואז לעבור לשלב הבא. למשל, נשים שלא היו פעילות מבחינה גופנית, אני מבקשת מהן לשבור את זמן הישיבה שלהן במשך היום. זה לא דבר נורא, זה דבר שאפשר לעשות אותו. במקום לשבת שעה מול המחשב, לשבת 20 דקות ולעמוד 5 דקות. זה יכול להציל מסוכרת והתקפי לב, 5 דקות כל 20 דקות. בדיוק. אני רוצה להגיד לך שבעניין הזה אני באמת מאוד בעניין ומאוד מתעניינת ושמעתי הרבה וקראתי הרבה. את הראשונה שהארת ועל זה אני מחמיאה לך ושפו. נקודת ראייה שונה שגורמת לאנשים, לנשים, לא להירתע ולחשוב שזה אפשרי. כי כשאת מפרקת את זה לאבנים קטנות, הדרך בסוף נסללת. למשל, תשני את כל צורת האכילה, זה
זה דבר מאוד קשה. כן. אי אפשר לעשות זה. אני אפילו לקחת את זה לעצמי, אני אומרת, אני מטיפה לנשים לשנות את צורת האכילה שלהם, אבל עד שאני לא אעשה את זה ואני אנסה את זה, אני לא יכולה לעשות. אז מה שאני עושה, אני מאוד אוהבת מתוק, הרבה נשים אוהבות מתוק. כולם אוהבים מתוק. כולם אוהבים מתוק. זה נטייה גנטית, אין מה לעשות את זה. בדיוק ככה. כל מין האנושי. אז אני עכשיו התחלתי מין סדרת ניסויים על עצמי, ואני אומרת, אוקיי, יש לי היום שבוע בלי סוכר. כן, מה שנקרא מנסה על עצמך לפני שאת מייעצת לאחרים, או בשביל להיות מסוגלת להבין אותם. נכון, להגיד שזה קל ולא קל, אבל שבוע זה לא להוריד סוכר לכל החיים. כן, נכון. ואז אני אומרת, בעוד שבוע אני יכולה לאכול סוכר, אז זה לא כל כך נראה קשה. נכון, נכון. וחוץ מזה, ואם אני אשבר באמצע, אז אני לא מכה על, you know, על הראש, ואני לא אומרת, אוי, מה אני עשיתי לזה. כן. מתחילים מחדש. קמים, כן. בואי נדבר על הטיפול ההורמונלי, על השד הזה שקוראים לו, לא על השד, אלא על המחלוקת שקוראים לה טיפול הורמונלי. כן, טיפול הורמונלי זה, תראי, אם רוצים או לא רוצים, זה האולטימט. זה הטיפול הכי טוב לטפל בסימנים ובסכנות הצפויות מגיל המעבר. אם אישה היא אישה בריאה, אין לה שום היסטוריה של בעיות כמו בעיות לב או בעיות סרטן חזה במשפחה, אין שום סיבה שהאישה לא תקבל טיפול הורמונלי. כמובן בייעוץ של רופא. כל הדברים האלה חייבים להיעשות בייעוץ של רופא, מכיוון שהכמות של ההורמונים שניתנת על ידי כדורים או זריקות או השתלות מתחת לאור הן שונות, ולכל אישה זה צריך להיות מותאם. וההורמון שנותנים זה האסטרוגן? ההורמון שנותנים הוא האסטרוגן. הבעיה היא שהאסטרוגנים שייצרו עד היום הם אסטרוגנים מלאכותיים. כן. והשימוש בהם לטווח ארוך הוא לא הכי טוב. מסוכן. הם יכולים למעשה לגרום לסיכונים מסוימים. ולכן, אם אישה מחליטה לקבל הורמונים, היא חייבת להיות תחת השגחת רופא, היא צריכה לעשות מוניטורים כדי לראות מה קורה ואיך קורה. לא נותנים אותם לטווח ארוך, נותנים אותם עד שנה, שנתיים, תלוי איך האישה מגיבה. רוב הרופאים היום משנים את דעתם. עד לפני 5 שנים רופאים, היו הרבה רופאים שנמנעו מלעשות את זה. היום רופאים משנים את דעתם ואומרים, כן, אפשר כן לתת. טוב, זה טוב, כבר לחצים, תרבות ואופנות ברפואה. זה לא אופנות ברפואה. היום יש המון מחקרים חדשים שמבוססים על מחקרים שאומרים, הסיכונים שחשבנו שהיו קיימים כתוצאה מהטיפולים ההורמונליים, הם למעשה לא קיימים. אם דיברנו כבר על רפואה, אז בואי לטובת אנשים שמאזינות, סליחה לנו, תפרטי את המוסדות או את המקומות שתומכים, שנותנים מענה. שיכולים לתת עצה? האמת היא שיש היום הרבה מרכזים לטיפול בנשים בגיל המעבר. 2 מרכזים גדולים, יש אחד ב-Royal Women, שזה מנופאוז קליניק, והם מאוד טובים, ויש אחד שקשור למונש, לאוניברסיטת מונש, ומטפלים באלפרד הוספיטל, ונשים יכולות להיכנס לעשות search בגוגל, יש שם את כל הפירוט, את כל הפרטים, הן יכולות לעשות פגישה עם מומחה לגיל המעבר, אבל אני חושבת לכל המקומות האלה, גם ל-Royal Women, גם לאלפרד, צריך הפניה מרופא, ברופא של ה-GP. והטיפולים הם טיפולים כלליים. האישה יכולה ללכת לדבר על כל הבעיות שיש לה, פיזיות והסימנים שבאים עם גיל המעבר, לראות רופא. הבעיה היחידה שאני מאוד מקווה שהיא תשתנה באוסטרליה, היא שאין את עדיין אין את הגישה ההוליסטית. יפה. באמריקה זה מאוד מאוד מקובל. באמריקה יש מה שנקרא גינקולוגים הוליסטיים. הם גינקולוגים שגם משתמשים ברפואות חליפיות, הם ממליצים על מדיטציה, הם ממליצים על herbal medication וכו', ואפילו דיקור סיני לטפל בסימנים כאלה. באוסטרליה זה עדיין לא קיים. אבל אני יודעת שזה החידוש שאת מנסה להביא. וזה החידוש שאני מנסה להביא. אני מקווה מאוד שהדברים האלה ייכנסו לסל התמיכה הרפואית בעתיד הקרוב, ונשים כן יוכלו ללכת למרכז שבו מי
מייעץ להם, יפנה אותם גם לרפואה חליפית, וגם לפסיכולוג אם צריך, וגם לגינקולוג. הבשורה היא שאת עובדת על זה, ולכן יש למה לצפות. אני מאוד מקווה שכן. טוב, אנחנו רוצים מאוד להודות לך על שיחה מרתקת ומאירת עיניים.